דשמיא ממשיכים בזוהר הקדוש עם, עם החידושים הנפלאים. וואו, והנוראים, זה חידושים ממש של הינוקה, הינוקה. פתח, הנה עוד חידוש פתח, הכוונה חידוש חדש. אומר הינוקה זה בויחי, דף למד, רש למד תת עמוד בית. פתח הוא הינוקה ואמר, הוא בא לפרש עכשיו את הפסוק, עושרי לגפן עירו ולסורקה בני אתונו. מה שיעקב אבינו אמר, אומר ככה, ואמר, ואמר, היי קרא רזה אילה הוא. הפסוק הזה, עושרי לגפן, שזה ענבים, נכון? לגפן עירו ולסורקה בני אתונו, אומר, יש סוד ענק, סוד ענק, מה? אומר, כדי להסביר את הסוד, הוא יגיד לנו מה קשה. מה קשה בפסוק, כדי שיגיע לסוד. קשה, עושרי, עושרי ביוד. אסר מבעלה. אסר, מלשון אסור, מתיר אסורים, אסר. מעמד תסם יוד, מה זה עושרי? היוד הזה מיותר. תבינו מפה, ככה בדרך כלל אני רגיל להסביר, שתבינו מפה, שברגע שהתורה כותבת בצורה לכאורה שלא צריך לכתוב ככה, זה כמו, זה כמו, כמו זה, זה כמו סימן. סימן שיש פה משהו לדרוש. יש פה משהו לדרוש. זה איתות. איתות. בוא, עכשיו, תוציא פה מה שצריך להוציא. אז פה הוא אומר שהינוקה, בגלל היוד, שהיוד הזה בא לומר משהו, מה? כי היה צריך לכתוב ככה. אסר לגבן עירו. ולסורקה בני אתונו. אז למה כתוב עושרי עם יוד? אומר עשה מבעלה, וכן מה שכתוב עירו. למה כתוב עירו בה? היה כתוב, היה צריך להיות עיר מבעלה. מה העניין, מה העניין ייתור הבית אותיות יוד כה? זאת אומרת, יוצא לנו, יוצא לנו שכמה, כמה דולת אמפלוס, יא? יוד של עושרי, ה של עירו במקום עיר, זה יוד כה. אז למה התורה מוסיפה יודקה בפסוק הזה? אומר אלא רזה הוא, אלא יש פה סוד, שהשם יודקה הוא שומר לדרדקה דיינון בעיני רב. אז הוא אומר שהיודקה שומר על התינוקות שהם בבית רבן, הכוונה שלומדים תורה, תינוקות. זה הילדים הכוונה, קטנים. הוא קורא להם תינוקות שלומדים תורה, אומר שתינוקות שהם בבית רבן, שקליפת עייר, חמור עייר, אתם זוכרים, כן? העייר רוצה לבטלם מלימוד התורה, וגם להזיקם בהזכרה. בהזכרה בר מינן, בר מינן, זה המחלה שכל התלמידים של רבי עקיבא מתו, מפסח ועד פירוס. הפירוס הכוונה, זה יוצא בערך עד לגלה עומר. מה זה פירוס הכנה חצי? כאילו מחצי הזמן בערך, כן? באיזה חצי הזמן? מפסח לשבועות, חצי הזמן בערך. אז זה המחלה בר מינן שהיה להם, זה הזכרה. אז מי עושה את כל זה? זה העיר. לכן הוא אומר, הוא הוסיף, הקדוש ברוך הוא הוסיף את היודקה בתורה כדי לשמור על התינוקות האלו. להסתמרה מההוא גירה דעיר, ועל ידי שם יודקה, הם נשמרים מן החץ של קליפת העיר, שהוא כוח הסמכמם, הממונה להטיל אזכרה בתינוקות, בר מינן. אומר, אז מי שומר עליהם זה היודקה. היודקה. ושמע קדישה התקליל תמן יודקה. לכן שם הקדוש יודקה נכלל שם, דהיינו יוד של עושרי, והה של עירו. אומר, והעיר קשור ואסור ביניהם שלא יזיק את התינוקות. הבנתה? אז עירו, כי עירו זה עיר, בלי ה-ה זה עיר. נכון? זה סוג של, אמרנו עיר, עיר ראינו לעיל, זה סוג של חמור. נכון? זה הילד שלו. זה חמור קטן. זה הילד של חמור. זה הקטן של החמור. קוראים לו עיר. אז הבנת, אז העיר הזה הוא שמור על ידי היוד של עושרי, כי עושרי לגפן עירו. אז היוד של עושרי, אימה של עירו, אז היוד כתופס אותו, הוא אסור, הוא תפוס. אז הוא לא יכול להזיק לתינוקות שלומדים תורה.
לכן הוא לא, הוא לא יכול להזיק לאלו שלומדים תורה, בזכות זה, בזכות היוד כה. אז זה מה שהוא אומר. אומר, להתיד הזה, ושמה קדישה התקליל תמן יוד כה, לכן שם הקדוש יוד כה נכלל, שם דהיינו יוד של עוסרי והי של עירו, והעיר קשור ועזור ביניהם שלא יזיק את התינוקות. תראה כמה שמירה הקדוש ברוך הוא שם כדי להציל ולשמור את כל אלו שלומדים תורה. וכמה דאחה יתרמיז שם הקדישה, וכמו שכאן נרמז השם הקדוש, אך הנמי כמו כן נרמז בפסוק ולסורקה בני אתונו. בוא נמשיך. כמו שאוסרי לגפן עירו, אז באוסרי לגפן עירו רמוז שם קדוש, אומר גם בהמשך הפסוק ולסורקה בני אתונו, גם שם רמוז. איך? כי מה שכתוב ולסורקה, סורק מבעלה. מה זה ההי הזה? לסורקה, למה? סורק, אומר, בלי אותה, בני, בן מבעלה. ולסורקה, בן אתונו. זה הבן של האתון, בן אתונו. למה צריך להגיד בני עם היוד? אז הוא אומר, אומר, הרי יש כאן עוד פעם יודקה. לסורקה זה ה, ורק פה זה הפוך. אוסרי לגפן עירו, היוד וה. עכשיו זה הפוך. ולסורקה זה ה קודם, בני אתונו. אז, הבני, אז זה ה, אחרי זה היוד, הרי יש כאן השם יודקה, הוא מביא ראיה שכן היה צריך להיות סורק. עכשיו, מאיפה אתה יודע שצריך לכתוב איזה סורק? הוא יביא ראיה. הינוקה מביא ראיה. כדירתי, ואנוכי נתפתח סורק. איי, איי, איזה פרק, איזה... זה פסוק בירמיה, ימיה בפרק ב', פסוק כף א', אומר, ואנוכי נתעתיך סורק, כדי, הרי כתוב סורק בליה. אז אומר, בן, כמה דעת אמר, בן אתונות, הרי כתוב בן בליוד. זה פסוק בזכריה הנביא, בזכריה הנביא פרק ת', פסוק ת', כתוב בן אתונות. אז אתה רואה שזה כתוב בליוד. אמי סורקה, למה כתוב כאן עם ה', ועמי בני כתוב עם יוד, אלא כמה דעית שמה קדישה לאי כף ים, לעיר, אלא אומר כמו שיש שם קדוש, יוד כה להכניע את הקליפת עיר, כמו שראינו אוסרי לגפן עירו, אך הנמי גם פה, אית שמה קדישה לאי כף ים, חילה אחורם דהי חמרה. כמו כן יש שם קדוש, יוד כה להכניע כוח אחר, שהוא קליפת החמור, דהיינו, בני אתונו, שבכתוב הכוונה זה החמור. אז אוסרי לגפן עירו, היוד כהזה, זה כנגד העיר, לבן של החמור. ולסורקה בני אתונו, היוד כהזה כנגד החמור, זה קליפות, קליפות שבאים להזיק לבני אדם. צריך לדעת שהקליפות רוצים להרוג את הבן אדם. צריך לדעת, זה לא, אין פה אפס. זה מה שזה מחפשים רק את זה. אז לכן יש את היודקה, על ידי לימוד התורה הוא מקבל את היודקה ששומר עליו. אז יש לנו יודקה לעיר ויודקה לחמור. אומר דאילמה, כי זה שתי קליפות שונות. דאילמה לדשמה קדישה יתרמי זכה, שאם לא השם הקדוש הנרמז כאן, אבו מטרטשה עלמה, היו מחריבים את העולם. הבנת? היו מחריבים את העולם, כי היה הכל חופשי. הם רוצים רק מעמוך, אדם שיש מלא הארץ חמאס. הנה זה החמאס, מה רוצים? רק להרוס. רק להרוס ולבד ולהרוג, וזה מה שרוצים, זהו. זהו, זה קליפה, זה הקליפה. זה הקליפה, רוצה רק את זה. שורפים, הורגים, אונסים, רק קלקול, רק קלקול, זה הקליפה. זה בדיוק הקליפה רוצה. אלא יודקה, אלא יודקה, אומר בחילה עדה ויודקה בחילה עדה. יש כאן יודקה כנגד כוח היעיר, זה אוסרי לגפן עירו, ויודקה כנגד כוח החמור ולסורקה בני אתונו. והעניין הוא כי שם יודקה הוא בגר, שאין שם אחיזת החיצונים, לכן כולם מפחדים, לכן כולם מפחדים ונכנעים מקדושת שם זה. יודקה למה זה בגר? כי יוד זה החוכמה, ה זה הבינה, זה בגר. אומר לי, איסתמרה על מה מיניהו, ובזה נשמר העולם מהם. לאול איסתמרה ברנש דלה ישלטון בבעלמה.
ולהיות נשמר האדם שלא ישלטו עליו בעולם. אז זה הוא אומר, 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 בפסוק הזה. בפסוק הזה הוא אומר, עושרי לגפן, אז מה זה גפן? מהי גפן? זה המשך של, של החידוש, של הינוקה. מהי גפן? דה כנסת ישראל. גפן זה כנסת ישראל. הם כעל עדת ישראל. עמי התקריאת גפן. למה? למה מלכות שזה רומז על הכנסת ישראל, זה עם ישראל, למה נקראת גפן? מה אתה נקראת? אלא מה גפן למקבלה על הנטיעה אחרה, אלא כמו שגפן אינה מקבלת להרכבה נטיעה אחרת. אחי נמי כנסת ישראל, למקבלה עלה אלא לקודשה בריחו. כמו כן כנסת ישראל אינה מקבלת עליה אלוה אחר אלא הקדוש ברוך הוא. כמו שהעץ הזה הגפן, שזה ענבים, אי אפשר להרכיב אותו. אי אפשר, לא מקבל הרכבה. אז גם המלכות, גם המלכות הקדושה, הנה זה רחל אמנו היום. רחל אמנו היום, מדברים על המלכות. גם המלכות הקדושה, היא לא אלא אלוה אחר. היא לא יכולה לקבל אלוה אחר, רק הקדוש ברוך הוא. רק קודשה בריחו, רק הקדוש ברוך הוא יכולה. זה לכן אותו דבר, זה כמו הגפן, שכב יכול לא מקבל הרכבה. הרכבה פה זה רמוז, זה רמז. זה רמז, כן, רמז שכוונה עבודה זרה, היא לא מקבלת אלוהה אחר. זה רק אלוהה אחד, זה הכוונה קדוש ברוך הוא. ובגין כנסת ישראל התקפיין כמה, כל חילין אחורנין. ובשביל כנסת ישראל נכנעים לפניה, כל כוחות אחרים שהם עיר וחמור, הבנת? אז כולם נכנעים אליה. כי היא כל כך דבוקה, ומפה אתה מבין שאדם נאמן. לקדוש ברוך הוא, אז הוא שמור מהכל. לכן היא שמורה מהעיל הזה והחמור. אי אפשר. ולא יכלין לאב אשה ולשלטאה בעלמה, ואינם יכולים להרע ולמשול בעולם. ועל דעתיל קרא שמה קדישה ביניהו. בהי גיסה ובהי גיסה. על כן הטיל הפסוק את שם הקדוש יותקה ביניהם. מצד זה ומצד זה, והיינו עשירי לגפן עירו ולסורקה ביני אתונו. הוא שם מפה יותקה ופה יותקה. כדי שכב יכול לתפוס, לתפוס את הקליפה באמצע. בוא הנה, לתפוס אותה באמצע. זה הכוונה להכניע, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, בפרשת כי תצא. כי תצא למלחמה, שמה כתוב מפורש. שאדם צריך להגביר את הקדושה לסתרא אחרא, נכון? הכוונה שצריך לשלוט. הקדושה צריכה לשלוט על הסתרא אחרא. ומה שכתוב לסורקה בני אתונו, שהיא קליפה קשה. ורומז דהתעקר בגין ההוא סורק, שנעקר החמור בשביל ישראל שנקראים סורק. כמה דעת אמר, ואנוכי נתעתיך סורק, אומר, כולו זרע אמת, זרע אמת, הכוונה זה הכל אמת, כוחות המול הקדוש ברוך הוא זה אמת, אז זה עם ישראל, זה לעם ישראל. אתה רואה כמה יש הגנה, יש הגנה ויש שמירה. מה צריך לעשות? רק להידבק בתורה ובקדוש ברוך הוא ובשכינה. זהו, קודשה בריחו שכינתה, כמו שאנחנו עושים בכל המצוות. הוא אמר דבר גדול, להיות נאמן לו. נכון. הנאמנות היא המובילה את הכל. בדיוק, בדיוק. ופה הוא אומר, זה מביא שמירה. אדם שמור על ידי הנאמנות הזו, שהוא נאמן לקדוש ברוך הוא, ומאמין בו, אז הוא מקבל את השמירה. כשנושא הוציא קצת, זה הקליפה. למה אם הוא מנסה להוציא בן אדם, שוב בדרך התורה, להוציא מהדרך התורה, להביא אותו אליה, לא להרוג אותו. לא יותר טוב בשבילה, בקליפה שיהיה עוד חיזוק. אז תבין עכשיו שכולנו בנויים מעץ הדעת טוב ורע, יפה. זאת אומרת שחלק שלה אצלנו, תרצה או לא תרצה, ככה זה. למה? זה אכילת עץ הדעת טוב ורע. זה מה שעשה אדם הראשון. וזה אנחנו, כי אנחנו היינו בתוך אדם הראשון. על ידי אכילת עץ הדעת טוב ורע, זה נקרא קליפת נוגה. זאת אומרת, אתה עכשיו אתה בנוי מטוב ורע. אתה לא בנוי רק מהטוב. אוקיי. לכן אתה צריך גם לאכול, אתה צריך גם לישון, צריך שירותים, צריך הכל, למדע. אבל לא מציא אותנו מדעת טוב. לא, אז החלק שלה. כדי לקבל את החלק שלה, היא צריכה להרוג את הבן אדם. כי החלק שלה זה הגוף. זה החלק שלה. אז על ידי שהגוף הולך לקרקע, הגוף הולך לאדמה, זה החלק שלה. שם היא אוכלת, שם היא נהנית. שם היא נהנית, הבנת? עכשיו בן אדם מת, הוא קופץ אותו עליו. הבנת? זה החלק שלה. מה נעשה? זה החלק שלה.
הנפש הולך למעלה, והנפש, החלק שלה זה... לא משנה, אפילו שאם אותי מתחכם שבית עכשיו... לא, אל תגיד לא משנה, ודאי שזה משנה. למה לא משנה? תעשה את כולם אותו דבר. לא, שם זה משהו אחר. אם הוא מזדכך, אז אין לה מה לאכול. אין לה מה לאכול, הוא מזדכך. אתה יודע מה זה הוא מזדכך? כוונה זה כבר לא חומר. כמו משה רבנו. בטח, בדיוק, כן, מה, אין... לא, אליהו נביא. לא, למה? יש גם תנאים, אמוראים, כתוב בגמר המפורש, שנשארו שלמים. למה נשארו שלמים? כי אין למה לאכול. הקליפה הולכת הביתה, בפחי נפש. מה יש לה לקחת? אם הוא זך, הכוונה הוא יזדקך, אז כביכול, החלק שלה נגמר. נגמר, הוא התעדה, כמו עדים. שם יזכנו אמן, ברוך ה' לעולם אמן ואמן.